ראש הממשלה סיים רגע את סקירתו בפני ועדת חוץ וביטחון. גורמי המודיעין דיברו על מספר היבטים שממשיכים להטריד אותנו. המשיכה בעצם ההתחמשות של החיזבאללה. החיזבאללה מאוד מוטרדים ולחוצים מהמסקנות לגבי רצח חרירי, ולכן יש להם, אנחנו חוששים שהם ינסו להטות את דעת הציבור באיזשהו אירוע בלתי חריג. לכן אנחנו צריכים להיות בעצם עם היד על הדופק למה שקורה בנושא צפון. דבר נוסף הוא שחיזבאללה ממשיכים להתחמש בעשרות אלפי טילים, ויוניפיל לא מדווח על זה. זה גם נושא שבעינינו הוא נושא חמור. חמאס בעצם בוחרים כרגע להיות בשקט ולא לעשות שום דבר חדש. הם ממשיכים להתחמש בטילים שונים, וגם פה בעניין הזה בניית תעלות די דומה למה שקורה עם החיזבאללה. בעצם יש שקט, אבל זה שקט יחסי וזה שקט מאוד מתוח. שוחחנו גם בנושא המסתננים. ראש הממשלה דיבר על הביקור מוצלח שהיה לו עם נשיא ארצות הברית. גם במצרים היה לו ביקור ובסך הכל שיחה מוצלחת עם הנשיא, שעל פי גם ראש הממשלה נראה עירני ונראה מרוכז, והם שוחחו גם סוגיות ההברחות וגם על נושא של מסע ומתן ישיר בינינו לבין הפלסטינים, שכמובן ראש הממשלה וארצות הברית מאוד מעוניינים שזה יקרה בקרוב. בנושא המסתננים ראש הממשלה אמר, בשונה מדעתו של שר הביטחון, שגדר היא הכרחית, שאין ספק שאנחנו צריכים לטפל בנושא המסתננים. אני מאוד מקווה שסוגיית המסתננים תטופל בהקדם, משום שאין ספק שזו בעיה דמוגרפית למדינת ישראל. מה לגבי ההקפאה? אנחנו ממשיכים לבנות ב-26%? לגבי ההקפאה, אמר, ציין ראש הממשלה בהמשך לשאלות שנשאלו, שההקפאה, כפי שנאמר וכפי שהחלטת הקבינט, אמורה לפוג בסוכות, כפי שהייתה החלטת הקבינט, ואני, אין לי אלא להאמין לראש הממשלה שאכן ההקפאה לא תמשיך. ראש הממשלה הבהיר את החשיבות שהוא רואה במסע ומתן ישיר עם הפלסטינים. אני מבינה שנעשו או סוכמו מספר מחוות הפלסטינים אם יתחילו במסע ומתן ישיר. אחד המחוות שאני לא כל כך אוהבת אותם זה בעצם העברת שטח מ-C ל-B לטובת המשך בניית העיר הערבית, העיר רואבי. מול היישוב נעלה. אני חושבת שזה סיפור לא פשוט, העברת שטחים מ-C ל-B. ראש הממשלה אמר שזאת זה נתון להחלטת הקבינט, אבל בוודאי זו מחווה שאם הם יחליטו עליה היא תאושר רק לאחר תחילת מסע ומתן עם הפלסטינים. אני מאמינה שכשזה יגיע נדון בעניין הזה גם.